בוקר טוב. איך אני מסתדרת לצאת בבוקר ב-6:50 לעבודה עם 5 ילדים? אז ביום החופשי שלי אני מכינה דברים מראש. דבר ראשון, אפילו זה מתחיל בשקיות בייגלה. אוקיי? כשאני קונה בייגלה אני כבר מחלק את זה לשקיות סנדוויץ'. אני רוצה שהכל יהיה מוכן לילדים לשים בתיקים שלהם כבר בערב או אחר הצהריים. כבר לפני הבוקר, אין לי זמן בבוקר, אפילו למלות להם את המים אין לי זמן, אוקיי? אני נגיד, לדוגמה, עכשיו אני מכינה פיתה פיצות בתנור, אני מקפיאה אותם, כן, אני עושה, ואז בגלל שהן קפואות אני כבר באותו יום, כשאני שמה בתוך התיק, זה לא מתקלקל, כי זה בערב, בדרך כלל אני עושה את זה, כי זה עדיין קר, אז אני לא צריכה לדאוג שמכניסה את זה לתיק ומתחיל להתקלקל בחום. אם אני מכינה עכשיו גם טוסטים, טוסטים גבינה צהובה וטונה. יש לי ילד, ברוך השם, לא מפונק, או פרנות, או בגטים, פשוט אני שמה את זה כבר בשקיות מחולקות במקפיא, ובת ה-15 כבר היא מכינה בעצמה את הסנדוויצ'ים. אני בגיל 7 מכינתי לכל האחים הקטנים שלי את הסנדוויצ'ים, אבל היום, הדור של היום קצת יותר מפונק, בסדר, אז אני עושה להם. קיצור, זה הטיפים שלי לאיך אני מתארגנת מראש ולא מחכה לרגע האחרון. ככה הבוקר הרבה יותר רגוע. אז מה שאפשר, עושים מראש. שיהיה שבוע טוב ומקסים.